שוב זה קורה חיסול בעולם התחתון לפני מספר דקות. משפט רחוב עשו לצ'יקי ביקו, אחד מבחירי הפושעים באזור גבעתיים ותל אביב. במשך שנים האיש הזה נחשב ליד מודיעיני מרכזי בקרב כל שוטרי משטרת תל אביב, והערב הוא חוסל ביריות מטווח קצר. כמו שאתם יכולים לראות ולשמוע אולי מעליי, מסוק חג בשמיים על מנת לנסות לאתר את מי שנמלט כאן על האופנוע וחשוד בחיסול הזה. תכף אנחנו נדע פרטים נוספים, זה ממש קרה לפני מספר דקות, אז אנחנו לא יודעים את כל הפרטים בשלב הזה. מה שאפשר להגיד זה שזה זעזוע בעולם הפשע הישראלי, והמשטרה מבטיחה שבמקרה הזה הם כן יצליחו, בניגוד למקרים אחרים, לפענח את הפשע הזה. ואני חושב שכבר אנחנו מקבלים אינדיקציה לחשוד או חשודה או חשודים פוטנציאליים. בביפר שלנו, הנה הוא רוטט, ואנחנו מדווחים לכם שמשטרת תל אביב מפרסמת לפני זמן קצר: אנחנו מנהלים מצוד אחר בחירה בעולם הפשע הישראלי, טיקי נאווי. שוודא טיקי נאווי, אני לא מכיר שום טיקי נאווי שהיא בחירה בפשע הישראלי. אלם ותדמה, טיקי נאווי, אומרים שהיא עבריינית בחירה, היא זאת שנמלטה על האופנוע, ראו אותה דופקת רייסים בכבישי תל אביב, כל המשטרה כאמור במרדף אחרי טיקי נאווי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, טיקי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, טיקי. במקום שבו הצלמים עקשנים, הכתבים עצלנים והאורחים מפונקים, רק אישה אחת עושה סדר. טיקי. טיקי, אני בשוק, אני מכיר אותך מלן שנים, בדיוק רבע יובל, וואו. בקיצור, את נראית כדברי הקלישה הצעירה בגילה. מזל טוב, הרבה הוגות. אנחנו מחכים לזה כל שבת, את יודעת, זאת הסיבה היחידה שבגללה אני עובד בשבתות. טיקי, מזל טוב, והרבה הרבה בריאות ואושר. אנחנו מכירות רק יומיים. אבל אני מאחלת לך, מה זה מזל טוב, גדול מאוד. אני די נרגשת למען האמת. אוהבת אותך. טיקי, מזל טוב. תמשיכי לתת בראש לכולנו. יאללה, ביי. טיקי, בשם מחלקת סריקה, מזל טוב. אני חושב שאני בין הבודדים בעיתון שזוכר אותך שהגעת כאן כילדה. טיקי, אני יכול רק לאחל לה בריאות, אושר, והמשך עבודה עד 120. טיקי, מזל טוב ליום הולדתך ה-50. 50 יש רק פעם אחת. שיהיה לך המון המון מזל טוב והרבה אושר, ושתמיד תהיי שמחה ובריאה. נכון, את יודעת, כל כך משגעת. לפני שאת בורחת, בואי בלי פחד, קחי אותי ככה. איזה אניברסר, טיקי. טיקי, תיבוניאמו טנטו בייני, בון קומפלאנו. פליס קומפלאניוס, טיקי. ליבה טיקי, ויאם לי סגן, אלס גוטה צום גבורצטאג. ותזכרי, אי ואיווי עדיין חי. טיקי, המפיקה השנייה הכי טובה בעולם, המון המון מזל טוב. מזל טוב. טיקי, שיהיה לך המון מזל טוב, בשמי ושם צוות האינפו. טיקי, מזל טוב. מזל טוב, טיקי. עד מאה כ-20. ושהמזג אוויר תמיד יהיה נעים. שתמיד ירד גשם, והכנרת את מלא, אבל טיקי מאוד אוהבת שיורד גשם. מאוד מאוד אוהבת, כן. יש אפליקציה טיקי שאנחנו כרגע מפתחים לאייפד, ויהיה לך כדאי לקנות. הרבה הרבה מזל טוב לאימא של הדסק. הילדה הנצחית שתמיד תמיד תישאר פה, שקולטת את כל הכתבים, שדואגת להם, ושמזמן הייתה צריכה להיות זו שמנהלת את העיתון הזה. את גם מקסימה, גם המגיעות שלך מדהימות. וגם את מרגיעה את כל בית המשוגעים הזה שנקרא דסק ידיעות אחרונות. דבר אחרון, יש את אפליקציית תרדו ממני ותפסיקו להצבן אותי, שבה את יכולה להשתמש כל פעם שנמאס לך כאן בערב, את פשוט צריכה להפעיל אותה וזה מקרש את כולם. טיק, כמו שאת יודעת, יש לי חרדת קהל, ובכל זאת לרגל האירוע. מה אני אגיד, את ההוכחה הכי טובה שצדקתי כשמצאתי לילד שלי הבעירה. אין כמוך. על כל העברה, על ההתמצאות, על הידע, על החריפות,
על ההומור, על השנינות, לפעמים על הנזיפות. תודה לך, טיקי, והמון המון המון מזל טוב. טיקי, אני לא מאמין שאת בת 60. פשוט לא יאמן עם כל האנרגיות והמרץ והמוטיבציה והחיוכים. אני נורא נורא שמח לברך אותך ליום ההולדת. אני חושב שדסק ידיעות אחרונות מתאפיין קודם כל עם טיקי. אורחים הולכים ובאים, ראשי דסק הולכים ובאים, גרפיקאים, מזכירות, מפיקות, צלמים. כולם מתחלפים, אבל טיקי לעולם נשארת, וטוב שכך. ועוד המון המון שנים בדסק, כי באמת אי אפשר בלעדייך. מזל טוב טיקי, אין כמוך, אוהבת אותך. המון המון שנים וגיל 60 זה לא כואב, תאמיני לי, עברתי. מזל טוב טיקי. טיקי, מזל טוב, אוהבים אותך, יום הולדת שמח, שתהיה תמיד מאושרת והכי כיף לעבוד אותך בעולם. ואת מדהימה. מזל טוב שיהיו לך המון שנים של אושר ואת בחורה מקסימה. למרות שאנחנו כבר לא ביחד באותו שולחן ואת מפקחת עליי מרחוק, אני עדיין מאוד מתגעגעת אלייך, ואני מאוד מקווה ש-60 זה ה-16 החדש, ואת תמשיכי להיות הכי מגניבה וקולית וכיפית. אני מאוד אוהבת אותך. מזל טוב, יום הולדת שמח. טיקי, מזל טוב, כמו שאומרים הארסים, לא הייתי נותן לך 50 גם. גילה שלא יכלה להיות פה היום, אז היא שלחה בדרך הטכנולוגיה את הברכה שלה, ואני אקריא לטיקי, אני מכירה אותך כבר המון שנים, תמיד חדה, חריפה, מצחיקה ובכלל אישה נהדרת, הרבה אהבה מגילה. זהו, זה מגילה, וטיקי, אני מאחל לך המון המון שנים טובות, תודה שאת מנימה לנו כאן את הערבים בדסק. מזל טוב, לא יאמן שאת בת 60, נראית הרבה יותר צעירה. הרבה יותר אנרגטית. בהתחלה לא כך הבנתי את המונח הזה, האימא של הדסק, אבל אחרי שנה פה אני ממש מבין. טיקסי, אני יודע מה את מרגישה, כי אני נמצא בסך הכל שנה וקצת מאיפה שאת נמצאת כרגע, ובאמת שאין לי הרבה מילים מעודדות לומר לך. אני חושב שזו איזושהי מזימה, שכל המטרה שלה זה לצאת מוקדם יותר לפנסיה, ובעצם את צעירה יותר ב-10 או ב-20 שנה ממה שאת טוענת שאת. טיקי לי, מזל טוב, אני פותח חבילת בגלך לכבודך. עוד הרבה חגיגות והרבה ימים טובים כאן ובכלל. מזל טוב. טיקי, המון מזל טוב. עד 120, רק חצי הדרך. וואי, 60. טיקי, המון המון מזל טוב, אוהבים אותך. טיקי, מזל טוב. בכל הגלגולים שלי כאן בעיתון, איכשהו, אם זה בדסק, 24, בפעם הראשונה, בפעם השנייה, השנים עברו, אבל את תמיד כמו איש של יציבות, כמו איזה עוגן, איזה נקודת שפיות כזאת. לעצות שלך תמיד יש ערך מוסף, הניסיון שלך תמיד זה משהו שאפשר לסמוך עליו. טיקי, אוהב אותך מאוד, מאוד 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 מאוד. מאחל לך המון בריאות ואושר, ושאני רואה אותך איתנו עוד הרבה הרבה שנים. יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לטיקי, חג לשמח וזר לפורח, היום יום הולדת לטיקי. נבדוק את הנושא עם חנה שחר. לדברי הקלישה, לא, עד אז אני רוצה לאחל לך מזל טוב. אני בסך הכל די חדש בעיתון, רק 4 שנים. טוב, אני לא יודע, אבל הכל בסדר.